אנחנו פותחים את היום השני בסן פטרסבורג, ופה אפשר לראות את האי הראשון שביקרנו בו אתמול. אלה שני המגדלורים והבניינים של הבורסה של הסחורות והמחסנים. טוב, אנחנו הגענו לארמון הקיץ של פיטר דגייט. באמצע מאי עד אמצע ספטמבר זה מלא. זו התעלה שנכנסת מהגולף של פינלנד לארמון הקיץ. The palace was too small for her, so she enlarged. It is a kind of memorial dedicated to Russia's victory in the war against Sweden. The central statue here represents Samson fighting with a lion. It's because the victorious battle here took place on the day of Saint Samson, so Samson became the symbol of the Russian Empire. Андрюха! הנה, זה טריקי, יש פה בן אדם בתוך הבוט הזה, בתוך הבוט שהוא מפעיל את המזרקה ומרטיב את האנשים. יש פה קבוצה של נגנים על קסילופון, שלושה קסילופונים שמנגנים ברקע, יפה מאוד. זו מזרקת השמש, כאשר הפרק המזרק המרכזי מסתובב כמו ממטרה לאט לאט. הנה, אפשר לראות שזה מסתובב. למטה זה פליקן, או מה זה דמויות של אנשים? אפשר לראות את זה.
Yeah.